אתם מאזינים לעצם העניין, שעתיים של אקטואליה עם שרה בק. אנחנו עכשיו להחלטה לא שגרתית של בגץ, שבעצם דחתה עתירה של רבנים לזכויות אדם, שביקשו צו מניעה להריסת בתים פלסטינים ליד סוסיה. למה נדחתה עתירה הזאת? האם אכן יהרסו בתים פלסטינים? ולמה זו נחשבת החלטה לא שגרתית? איתנו שניים, הרב אריק אשרמן, נשיא עמותת שומרי משפט, רבנים למען זכויות אדם, מהעותרים, שלום לך. בוקר טוב. בוקר טוב, ושלום לאמיר פישר, היועץ המשפטי של תנועת רגבים ושל היישוב סוסיה. בוקר טוב. אז אמיר, ברשותך, קודם כל, מה הסיפור של השטח המדובר? הסיפור זה בעצם אתר ארכיאולוגי סוסיה, סוסיה הקדומה, שנמצא בצמוד ליישוב היהודי סוסיה. בתוך האתר הזה, לפני כמה עשרות שנים, במהלך החודשים שהתושבים פלסטינים מיאטה היו מאבדים את השלוחות, את הוודיות החקלאיות שלהם שנמצאות בסמוך, הם היו נוהגים ללון שם מדי פעם, כדי לא להגיע כל פעם הלוך חזור מהעיר היאטה. וככה היו ישנים שם וחוזרים כמובן בסוף היום, או ישנים לילה, או בסוף שבוע של עיבודים, היו חוזרים מהעיר היאטה. Mm-hmm. זה היה הסיפור, כאשר הופקע אתר ארכיאולוגי סוסיה, בוצעו שם חפירות, מצאו את בית הכנסת שכולנו מכירים, הם נאלצו כמובן לעזוב את המערות שלהם, שהיו בתוך האתר עצמו, בתוך, באיפה שנמצא היום בית הכנסת הקדום, ואז הם החלו להקים מן סככות כאלה, מחוץ לאתר ארכיאולוגי ובצמוד אליו, והסיפור חזר על עצמו, גם כן היו מגיעים לשם מדי פעם, כאשר רק בשנים האחרונות, לאחר הסכם אוסלו, בעצם קיימת זליגה שאנחנו מכירים אותה ממקומות אחרים, זליגה של פלסטינים משטחי A, ובמקרה הזה מיאטה, אל שטחי C, שם הרבה יותר נוח. וחלק מהזליגה הזאת, באמת הם הגיעו לשם, התחילו להקים שם מבנים, בצמוד ממש על השלוחה הצמודה ליישוב סוסיה, כמובן שיוצאו צווי הריסה, נעשה פה קמפיין שהוביל אותו הרב אריק אשרמן עם עמותת שומרי משפט, בטענה, כאילו כמה בתים יש שם? מה זה? כמה בתים יש שם? כמה משפחות? יש עשרות רבות של בתים, וכל יום שאנחנו מדברים, בונים שם הבית נוסף. אוקיי. הרב אשרמן, בעצם יש החלטה של המינהל האזרחי להרוס את הבתים מפני שהם לחוקים, ואתם עתרתם נגד ההחלטה הזו. למה? אנחנו מדברים על כפר שקיים שם שנים רבות, שפלי אלבק, עורך הדין פלי אלבק, שלא חשודה כמישהי שפועלת נגד אינטרסים של מתנחלים, כתבה שקיים שם כפר באדמותם, וכל מסביב אלפי דונמים שייכים לפלסטינים, ואפילו ב-91 כתבה כמו שגם ראינו במחקר של רגבים לאחרונה, כבר כתבה שכפר ההתנחלות סוסיה הורגת והאדמה ששייכת באופן פרטית לפלסטינים. עכשיו, באמת האנשים גורשו מהבתים שלהם, הכפר שלהם. אני מניחה אבל שהטענות שאתה מעלה עכשיו יתבררו כבר בבית המשפט אם ישנם צווי הריסה. אוקיי, העניין הוא שלמשל ב-2001 בית משפט אחרי ניסיון לגרש, מרגע שאנשים נרצו לעבור מהכפר לאדמות החקליות שלהם, בגלל שאין סיכוי, בגלל שכל המנגנון לאישורי היתרי בנייה לתוכניות מיתר, כל בידי ישראלים, אין שום קול של התושבים בנושא הזה, וזאת הסיבה שאנחנו גם עוצרים להגזיר סמכויות תכנון לידיים פלסטיניות עבור היישובים שלהם. אוקיי, אמיר, רגע, רק שנייה, רב אשרמן. רק משפט אחרון, לומר שבגלל זה נרצו להגיע למקום, כשגורשו ב-2001, הוסו את המערות שהיה מותר לגור בהם בערך, ועכשיו אמנם בית משפט הגזיר אותם למקום שלהם, אבל אמרו שאין לכם דרך לבנות באופן חוקי, אז הם כאילו נשתהיר וזה מצב בלתי הוגן
כל אדם... אוקיי, אני כן. מבינה. אמיר, זה בעצם המצב. אני מניחה, אגב, שהפלסטינים לא משתמשים בביטוי נשתהיר, נשתהיר, אבל בסופו של דבר אין להם ברירה, אלא הם היו מאוד רוצים לקבל אישורים, רק אין להם ברירה והם לא, וזה כפר עתיק מאוד. הטענה הזאת של הרבה שרמה היא טענה מוכרת, מתמודדים איתה בהרבה מאוד מקומות. במקרה הזה היא פשוט לא רלוונטית, מכיוון שהנקודה פה היא שהבסיס העובדתי, כל הסיפור שהרבה שרמן מספר, הוא סיפור בדים. זה הבעיה, לא היה שם מעולם כפר פלסטיני. כל התושבים שמתגוררים שם והגישו את העתירה, רשומים במרשם הפלסטיני בעיירה יטה, שנמצאת בשטח A. והסיפור, כאילו יש שם איזשהו כפר עתיק. ורגע, והשטח שבו עכשיו הם נמצאים זה שטח C? פליה אלבק לא אמרה את מה שאתה אומר, אתה פשוט עושה פה ערבוב מוחלט, אני מכיר את העובדות. הנקודה היא שאין מחלוקת שלאותם אנשים יש שטחי עיבוד שלהם שנמצאים בסמוך לסוסי, על זה אין מחלוקת ולזה התייחסה פליה אלבק. ואת הסיפור הזה אתם הפכתם לזה שהיא טוענת שיש כפר ויש פרחות לכפר, אבל אנחנו הבנו את הצירים של, קודם כל בצו ההפקה עצמו, שהפקיעו את אתר ארכיאולוגי לסוסי, כתוב במפורש בצו שיוצא מנהל אזרחי לפני שהתחיל כל הסיפור. הרי לפני שהיה כל הסיפור של אותם אנשים שמגיעים מיאטה, כתוב שמדובר בשטח שהוא נטוש, בשטח שהוא ריק, והבאנו את הצירים של ראשי צוות החפירה שם, שאומר שלא היה שם בית אחד, לא היה שם מערה אחת מאוכלסת בקביעות. היה, כמו שאמרתי מקודם, היו מגיעים מספר ימים בשנה. אז מה, יש פה רב שממציא סיפורי בדים? אני יכול לצטט. רגע. אנחנו נמטילי טילים של טענות, זה טענות קיפוח וכולי, ותכנון, וכל הסיפורים המוכרים הרגילים. בסופו של דבר, יש פה תנועת שומרי משפט, יש לה עמדות פוליטיות, היא מנסה לקדם אותם דרך מערכת המשפט, שזה בסדר, כל אחד זכאי לעשות את זה, אבל הבעיה פה, ואני אומר את זה לרב אשרמן, בסופו של דבר, הבעיה בתיק הזה, שהמציאות העובדתית... שהם משקרים, זה מה שאתה אומר. כן, כן, זה הסיפור. אני רוצה לצטט מפלי אלבק, בבקשה. טוען אמיר פישר שיש לנו פה, שאנחנו מדברים עכשיו עם רב שהוא משקר. אוקיי, אז אני לא רוצה לדבר, אני גם לא אתכנס לטענה שיש למטרות פוליטיות שאין לנו, ואני גם יודע שכל אדם שמטרותו ללחות רגליהם של פלסטינים מאזור בכל דרך אפשרי, שום דבר שאני אגיד לא משנה, אבל בואו נצטט מפי אלבק. ובסביבו בית הכנסת נמצא במקום הנקרא אדמות חירבת סוסיה, בסביבו כפר ערבי בין חובות עתיקות, אדמות חירבות סוסיה, יש רישום מרשם המקרקעין, לפיהן אדמות זאת בשטח של כ-3,000 okay, דונם. אוקיי, אנחנו לא נוכל לעשות פרטית. פה ממש דיון משפטי עם כל הרצון okay, שלי להיות שופטת. רגע. יש עובדות. אוקיי, אז אמיר, תגובה שלך לזה, ואני רוצה לעבור להחלטה של... שזה היה שם כפר. אוקיי, אמיר. וגם אדמות שאיפה שהם רוצים לבנות עכשיו, גם פלי אלבק, כאילו... הבנו, הרב אשרמן, שים נקודה רק רגע. אמיר, תגובה שלך למה שמצטט הרב אשרמן, ואז אני... שזה קשקוש, שעושים סמטוחה מדברים לא קשורים. היה שם, זה נקרא חורבות חירבת סוסיה, זה היה השם מהתקופה המנדטורית של המקום הזה. זה שלא היה שם כפר, זה פשוט, קודם כל, כמובן שלא היה שם... יש תמונות? בטח, יש תצעות, אנחנו מביאים את זה לבית המשפט, תצעות, אין שם מבנה אחד. אני לא מדבר איתך עכשיו אז, בתקופה של שעשו את החפירות זה ב-80 ומשהו, גם בתחילת שנות ה-90, אין שם אפילו לא מבנה אחד. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה לשאול אותך, אמיר פישר... שאני מגיעים אליה מיאטה. אוקיי, עכשיו הייתה, אחרי שהבנו את הסיפור, עמותת שומרי משפט עתרו נגד ההחלטה של המינהל האזרחי להרוס את הבתים האלה. וכמו שהצגתי בהתחלה, השופט נועם סולברג החליט החלטה יחסית לא שגרתית לדחות את העתירה הזאת לצו מניעה, צו ביניים. קודם כל, למה זה לא שגרתי? למה זה לא שגרתי? כן. בדיוק, מאחר, קודם כל, להחלטה של השופט סולברג קדמה עמדת מדינה, שבסופו של דבר, הרבה פעמים היא הקובעת, ועמדת המדינה, גם בתיק הזה, עד כמה שזה מדהים הרי, כי בסוף מה רוצים לעשות פה? רוצים להקים פה יישוב על סוסיה. אם כל הבנייה הבלתי חוקית הזאת הייתה קורית 5 קילומטר צפונה או 5 קילומטר דרומה, אני מבטיח לך שאף אחד לא היה, כל המערכת, החל מהמינהל האזרחי, היו מתעלמים לחלוטין מזה, וגם בית המשפט לא היה מבטל את הבקשה לצו מניעה. ויש לנו כאלה עתירות למכביר. גם במקרה הזה, لا
לקח שנה ומשהו שהיינו רדפנו אחרי המדינה עד שהיא הועילה לתת את התגובה שלה לבית המשפט, וגם זה רק בגלל שבאמת חוסר הסבירות פה הוא הרי מטורף. הרי מה הם רוצים? מה רוצה אריק אשרמן שרוממות שלום בגרונו? הוא רוצה להקים יישוב פלסטיני צמוד, אני אומר לך, במרחק של 500 מטר, פחות אפילו. זוסיה. יש לזה היגיון, הרי כולם מבינים, בסופו של דבר פה הם מה שנקרא מתחו את זה, למקום כזה שכבר האבסורד הוא ברור לכולם. לא, אבל אני שאלתי אותך, למה זה לא שגרתי? כי בדרך כלל בגץ נענה אוטומטית לצווי ביניים כאלה? בדרך כלל, בגץ, המדינה שאמורה להגיב, להתגונן כנגד צווי ביניים, הרי מבקשים אותה נגד המדינה, בכלל לא מגיבה. מבקש לדחות ולדחות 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 במשך חודשים שהופכים לשנים, ואז בית המשפט בדרך כלל אומר, טוב, אני נותן צו ביניים, ואני מוחק את העתירה ומשאיר את הצו ביניים, בלי שבכלל אי פעם מתקיים דיון. כן. יש מאות עתירות כאלה ששוכבות על המדף של בית המשפט העליון, שזה הפרקטיקה שהתנהלה בהם, ואנחנו הגשנו. אז רק נגיד שההחלטה של השופט אומרת שצריך, הרשויות צריכות לפעול לבחינת אפשרות לקידום מקבץ תכנון חלופי, כלומר בעצם להעתיק את ה... בתים האלה למקום אחר, הרב אשרמן מהבחינה הזאת זה נראה מצוין. כן, אז קודם כל, יש הבדל גדול, אי אפשר סתם להעתיק אנשים מהאדמה שזה שלהם לכל הדעות, גם של המדינה, ולהביא אותם למקום אחר. המדינה מכירה, לא רק זה, יש לנו גם משר הביטחון דאז מ-88, מכתב שכל האדמה בין הגדר של נחלות סוסיא ובין הסוסיא הפלסטינית, זה אדמה פרטית פלסטינית שסוסיא השתלטה עליו, נחלות השתלטה עליו. אבל אי אפשר סתם לקחת אנשים, להגיד, טוב, אנחנו, יש אדמה כאן, להביא אותם, כי זה לנוחויות שלנו, יש איזה טעם לפגם ענק, לגרש אנשים מהבתים שלהם. אני מניחה שאתה תעשה את אותו דבר גם לגבי היישוב עמונה? אין לנו שום עיסוק בעמונה, ואגב, קודם כל, העמותה שלנו לא מתעסקת בפינוי קבריות ומאחזים, רק על שמירת אדמות של פלסטינים. זאת אומרת, חוץ מכמה מקומות חריגים, יש מקומות חריגים בגלל התנקשות בין הדברים האלו, אבל אנחנו משאים לפוליטיקאים, גם אם אנחנו חושבים שיש אווירה באמנת ג'נבה או משהו כזה, זה לא ענייננו, זה עניין של הפוליטיקאים. אנחנו אומרים שכאן יש אדמה פלסטינית שנרצו להגיע לשם בגלל גושום הכפר שלהם, ויש מצב לגמרי לא הוגן. ברור, אבל אמרת כבר שהסיפור שלכם הוא לא פוליטי, והרגע אמרת שהם לא מעניין אתכם כשמזזים מתנחלים מהאדמה, אז אולי נדמה לי שהסברת את הדבר. זה לא במנדט שלנו. המנדט זה כנראה מה שאתם קובעים לעצמכם. שואלים אותי ככה בפייסבוק המאזינים, אני קוראת לך הרב אשרמן, שואלים אותי איזה רב אתה, שייך לאיזה תנועה? העמותה שלנו רבנים אורתודוקסים. ואתה עצמך? אני אישית רב רפורמי, אבל אין הבדל ביני כבר בפורי ובין הרבים רבים אורתודוקסים בגלל שלו בעניין הזה, זה ממש קנה וצוץ. אוקיי, אמיר פישר, משפט סיכום לשלך בבקשה? ממש במשפט. מקודם אמרתי שהרב משקר, ואני לא אמרתי שהוא משקר, כי הרי אין לו מושג. הרב אשרמן לא היה פה, גם לפני 10 שנים אולי, הוא בטח לא יודע מה היה בנוי שם ומה לא. אבל עכשיו, כשהרב אשרמן אומר שכולם מסכימים שמדובר שהשטח שבעליו בנויים הבתים הם שטח שייך לפלסטינים, אז אני נאלץ לומר שבוא נגיד לפחות הוא לא דק פורטה, מכיוון שאף אחד, אין מחלוקת, ההפך. Okay. השטח שהם טוענים לבעלות בו זה שטחי עבדיות חקלאיות שהם איבדו, השטח שבו הם הקימו את הבתים זה שטח שזה אדמות מדינה או אדמות סקר, okay. זה ממש לא שטחים שלהם. אנחנו, זה לא סוף פסוק, אני מבינה, של הסיפור הזה. אני לא יודעת אם תהיה הריסה אגב של בתים, אתה מאמין אמיר? בוא נחכה, אנחנו מקווים שזה פחות יחכו עד שדיון המהותי על העיר עצמה, להקים שם תוכנית מיתר מסודר, על כמה שזה בעיה שזה רק ישראלים ואין שום פלסטינים שמחליטים איפה מותר לגור ואיפה אסור לגור. כן, בשטחי C. הרב אשרמן, נשיא עמותת שומרי משפט, אמיר פישר, היועץ המשפטי של תנועת רגבים שחוגג היום 40. תודה רבה לשניכם, מזל טוב. תודה רבה.